שלום. אני דנה. קודם כל רציתי להגיד לכם תודה רבה על שנה מדהימה, באמת. ותודה רבה גם על המחנה קיץ והכל בכלל על השנה. היה ממש כיף, ובאמת שזה לא היה כיף בלעדיכם, כי באמת שאתם צוות מושלם, ממש באמת שהיה נדיר איתכם, היה ממש כיף. ועם כל הפקה שלנו, והטולולולו, והכל מיני שאר הדברים, וממש ממש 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 תודה. אני מקווה שכאילו ברור שתמשיכו בטופים, אני אראה אתכם עוד פעם, אבל שיהיה לכם עוד גדוד מושלם כמונו. לא, אבל זה לא יקרה כי אין כמונו. לא אחד כמונו. קיצר, אני ממש אוהבת אתכם, ותהנו ותצליחו בחיים שלכם, וממש תודה. והיה ממש מגניב איתכם, ונדיר, ואני ממש ממש אוהבת אתכם. כן, גם אותך, שוסי, ותמרי, ושני, ואיצי, ותומר, ושקד. סתם, שקד אני לא אוהבת, אבל לא חשוב. בקיצר, אני אומר תודה ואחר כך נושק כמו חופים שים עוזר. אני עובר עכשיו ממך בין דמעות ובין כאב. אני הולך, זה שיר פרדות, תמיד אומרים בין השורות שכמו חידות ועודות גם הן אינן צורות. אין בי מנוחה וכך שבי גם היא בוכה כמו חופים שים עוזר. אני עובר עכשיו ממך בין דמעות ובין כאב. אני הולך, היי תומר! היית מרוויח ממש טוב, עברנו הרבה חוויות ביחד.
רצינו להגיד לך שאנחנו מאוד רוצים שתקליט אותנו בשנה הבאה, ואנחנו מאוד נתגעגע אליך. אני אתגעגע לעגלת סופר. ואני לקחת מצרכים. אני להחלפת תנועה. אני לחפירה. תומר, אנחנו אוהבות אותך מאוד. תמשיך להיות כמו שאתה. דורון ואורטל. ניפגש שנה הבאה. ביי. שתמשיכי להיות כמו שאת, והיית מדריכה מעולה ואני אתגעגע אלייך למרות שאני אראה אותך עוד, ותצליחי שנה הבאה בהכל. היה ממש כיף בפעולות כל השנה ובטיולים, ואני רוצה שתהיה מדרשנו גם שנה הבאה. טוב, לשני, בהצלחה בהמשך הדרך, שתהייני בצופים ובכללי, ואני מקווה שנתראה בהמשך. תמר, את המדריכה הכי טובה בעולם, והלוואי שתישארי איתנו עוד שנה למרות שזה לא אפשרי. בוא נגיד משהו. דבר. אני לא יודע מה להגיד, היה לי נורא כיף השנה עם מדריכה נהדרת, ושיהיה לה המון בהצלחה בהמשך. אז מאוד נהניתי איתך במחנה, והרגשתי שאתה באמת אחראי ושאפשר לסמוך עליך, וגם שדאגת לנו שנשתה מים ונחפוש כורח כל הזמן, וזהו, מאוד היה לי כיף, ואני מאחלת לך בהצלחה בכל דבר שתעשה, ושאני מאוד אתגעגע אליך, וכשאני אראה אותך בשנה הבאה בשבט אז נדבר. לדעתי היית מדריך מקסים, תודה על הכל. אני מאחלת לתמר שתמשיכי להיות מדריכה כזאת נחמדה, והיה לי מאוד כיף איתך השנה, ועשית פעילויות ממש כיפיות, ושיהיה לך כיף. תמרי, את המדריכה הכי טובה שהייתה לי אי פעם, ומאוד נהניתי איתך השנה, ואני מקווה שאיתנו להיפגש בשבט. היה ממש כיף, ומאוד נהנינו, כולנו נהנינו, ואנחנו רוצים שלא תמשיך איתנו שנה הבאה, ובהצלחה. תומר, היה לי ממש כיף איתך השנה עם כל המשחקים והכל. אני ממש אתגעגע אליך, שיהיה לך כיף להדריך עוד ילדים אחרים, ובהצלחה בשנה הבאה. ממש נהניתי איתך השנה, ואני ממש מצטערת שאתה הולך, והיה לנו ממש כיף, למרות שהפרענו לפעמים. מה קורה? חבל שעוד דממה אחת טובה. כיף. תודה על שנה נהדרת, טובה ועוד טובה. מירן. אוהבים אותך איתי. שני, את מדריכה ממש טובה, היה לנו ממש כיף איתך, וזהו, כל אחד יתחבר אלייך. נורא נהניתי השנה, עם כל הפרסים שנתת. תמרי, אז אני נורא קשה לי שזהו, אנחנו נפרדות. היה לי ממש כיף איתך כל השנה, ואת באמת מדריכה ממש טובה ונחמדה, ולכולם נורא כיף איתך, ואת דואגת ומטפלת בהכל, ולא קרה לי אף פעם שהייתי עצובה, חוץ מעכשיו בגעגועים כזה. ואוהבת אותך הכי בעולם. תתחיל. תגיד איציק. איציק, אני ממש נהניתי איתך בפעולות. שלום שיר, תודה רבה על כל השנה הזאת, היית מדריכה נפלאה ביי. היי תומר, קשה לנו לעזוב אותך, היית מדריך מדהים. תקשיב לי, תצא עם מישהי. די, אל תעזוב אותנו, קשה לנו. תישאר איתנו, אנחנו אוהבים אותך. ביי. היי תמרי, היה לי נורא כיף איתך. ואת מדריכה ממש מושלמת וטובה. אני ממש אוהבת אותך. ואין מדריכה יותר טובה. באמת רותי.
ביי. איזיק, זה הציור שציירתי לך. הנה אתה, פה אתה ענק ענקי ומפחיד מאוד, והנה כל הילדים שנלחמים בך. עד שאתה תיפול, ואז אנחנו ננצח אותך, ואז הסוף. עוד משהו? ביי איציק! נו, ליאנה!